שיגיע בכל שופר. על כל שופר? מה, ואז כל ראש השנה הוא מגיע? לא הבנתי. לא, כל שופר שישמע בכל העולם. שישמע השופר בכל העולם? זה הסימן? זה איך נדע שהמשיח הגיע? זה כן, זה הכל שופר שאתה כמה שחקים. כן, זה כתוב שאלוהי יבוא 3 ימים קודם. ונשמע את זה בכל העולם? כן. זה סימן? כן, כמו שהיה במצרים. היה, זה כולם אמינים, מי שהיה קריאת ים סיף. הים נפקע, וכל העולם, מי שהיה לו מים בכוס, זה גם נקבע. באמת? זה מה שכתוב? כן, והיהודים עברו בתוך הים ביבשה. אוקיי. מתפללים את זה כל טוב. כן, נכון. משה רבנו, כל היהודים שרו את השיר הזה. אז ישיר משה בני ישראל, כל יהודי מתפלל את זה כל יום. ונדע כי זה יהיה בכל העולם, זה העניין, נכון? יש עוד סימנים? היום יש טכנולוגיה. טוב, נכון, יש, אז יכול להיות שזה אביא. יש עוד סימנים חוץ מהשופר? כי כל הדברים שהיום יש, האווירונים שלא ידעו, החכמים כבר דיברו את זה בתלמוד, כתוב על כל הדברים. כל הטכנולוגיה היה כבר היה פעם. אוקיי. והם כבר ידעו את זה. אוקיי. ויש עוד סימנים? חוץ מהשופר. מה עוד סימנים? כתוב, קודם צריכים להאמין. כן, אבל לא, זה מה שאנשים שהם מאמינים, הם רוצים לדעת. מה... ככה כתוב כל הספרים, הזוהר הקדוש זה מלא. מתי שכל בן אדם יש לו נשמה, זה חלק מכל ה... אם בן אדם רוצה, או שואל קשיות, אומרים לי, תבוא למעלה, נסדר לך הכל, שם תדע הכל. איך נדע שהמשיח בא? זה השאלה. רגע, אבל זה לא לכיוון הנוצרי. מה? לא לכיוון הנוצרי. לא. אני יהודי. לא, לא. איזה נושא? איך נדע שהמשיח יגיע? מה? איך נדע שהמשיח יגיע? כבר פה. מי? מי המשיח? מי? מה? מי המשיח? המשיח זה מציאות בעם ישראל. זה לא דווקא בן אדם. זה שמדינת ישראל קיים זה המשיח? גם, כן. זה שיש אהבת... זה הקדוש ברוך הוא הביא לנו. אהבת ישראל אחד לשני. שיש קדושה בעולם. שיש שמחה בעולם. אני לא שומעים. סורי. רק לשנייה, רק לשנייה. כן, נו, תסביר לעולם. המציאות של המשיח זה מציאות שעם ישראל מתאחד, שעם ישראל מגיע לדרגה הגדולה שהוא יכול להיות, שעם ישראל הוא אור לגויים. המציאות של עם ישראל זה תהליך בעם ישראל, המשיח זה מציאות בעם ישראל, זה לא... זה אולי בעזרת שיהיה גם דמות, בוודאי. אבל המציאות בכללית זה תהליך שהקדוש ברוך הוא מוביל את עם ישראל. אז המשיח כבר כאן. יכול להיות, כן. יכול להיות. יכול להיות. אוקיי, אז זה לא בן אדם... יכול להיות, לא, כתוב, הרמב״ם אומר שזה בן אדם ספציפי. אנחנו לא יודעים, משהו לא הגיע, אנחנו לא יודעים... אבל יש גם הבנה שזה יכול להיות שזה לא בן אדם, זה עידן. יכול להיות, זה תהליך, בטח שיהיה גם בן אדם, אדם שהקים את בית המקדש, זה המשיח, שיחיד זרע עמלק, זה המשיח, וצריך שיהיה עוד דין. שי, יחיד זרע עמלק, יקים את הבחירה ו... מה? ו... ועוד אחד. איך נדע שהמשיח בא? וואי, איזה שאלות. כשהוא יבוא אנחנו נדע, מן הסתם. כן, אבל מה? לא, אין לי תשובה לזה. יש את האמונה בלב שיום יבוא והוא יבוא, כשהוא יבוא כולם ידעו. אין סימנים? זה מה שהם שואלים בחול. אומרים שיש סימנים. את יודעת מהם? אמרו שיהיה תקיעת שופר, ויש את הפרה האדומה שצריכה להיות, ועוד כל מיני כאלה שכשזה יבוא אתה תדע. How will we know if the Messiah comes? What? How will we know if the Messiah comes? Amashiach. No, I'm not with that Jewish religion. Sorry. You don't believe? No. You don't believe in Messiah at all? No. How will we know when the Messiah comes? How will we know? Yeah. It says in the Rambam, Shivud Malchiot Buvad, and that means that when the kingship returns to Israel, and that there's no, practically it means when militarily and politically Israel is secure, then we'll know that the Mashiach is coming. So if we install a kingship now, that means the Messiah should come, or? No. Okay. No, we don't install it. It's not up to us to bring it about. We'll know by the success of the Messiah. If the Messiah is successful in bringing about world peace and where Israel is recognized by the nations, then we'll know that he is the Messiah. He has to prove himself. So only after, even if somebody claims, only by his success rates. Right. Clinical success is the final test. That's what we say in medicine.
אוקיי. אוקיי, אז נו, איך נדע שהמשיח בא? איך נדע או איך הוא יגיע? איך נדע? עדיף איך הוא יגיע. למה? איך הוא יגיע? איך הוא יגיע? איך הוא יגיע? אל תצלם אותי. נו, איך הוא יגיע? לא, תשאל איזה שאלה שאתה רוצה. אז הנה. אתה מצלם? כן. נו, איך נדע? איך שתדע שהמשיח מגיע, שתראה שהמציאות בעולם היא מציאות של שלום, שלום אמיתי, לא שלום של בלי ערכים, שלום אמיתי, וגם אתה תראה שאנשים מבינים את האמת, יודעים את האמת. מה האמת? צריך להבין שהמשיח זה לא בעצם אדם, זה יכול להיות גם אדם, אבל זה יותר תהליך. מציאות. יותר מציאות, יותר טובה. בסדר, עוד פעם, שלום, אמת, אחווה. מה זה האמת הזה? אבל כל אחד יש אמת אחרת. האמת שלי זה לא אמת שלך. אני אישית לא מאמין בדבר הזה שאמת, יש אמת אחרת. אנחנו אומרים כל יום לתקן עולם במלכות שדי. אנחנו אומרים דבר כזה. כולם ידעו את השם, כולם ידעו את האלוקות בעולם, וכל אחד יחיה אותו בדרך שהכי נכונה לו, אבל לפי תורה, לפי, יש סטנדרט, יש דברים שהם ידעו, כאילו, סטנדרטים ידועים לכולם, אבל יש גם את הדרך, כאילו, איך זה מתפרט לכל אחד באופן אישי. איך נדע שהמשיח בא? יבוא לבשר לנו את זה. קודם כל יבוא משיח בן דוד, כאילו... מהבית של מלך דוד? ואז אחר כך, כאילו משיח בן... כשמשיח משבט יוסף, הגיע לבשר, המשיח בן משיח... לא הבנתי, רגע, הוא טעק משהו. נתחיל מההתחלה, קודם כל יבוא משיח בן יוסף, משבט יוסף, שיבוא לבשר לנו משיח בן דוד. ואז יבוא משיח ונראה אותו על סוס לבן בזאת. ואיך נדע שהוא הוא? איך נדע? אל תדאג, כשהוא יגיע אני אדע שזה הוא. אוקיי, טוב. זה התשובה. Hey guys, if you want me to come to more crazy places like this to ask questions from you, help me get here by donating. Go down to the description below and make a donation. Thanks a lot.